יפה, טוב. גלית, תכירי גבר. איזי אזגי, בוקר טוב. בוקר טוב. לפני כמה שנים הוא הגיע לכאן, מארצות הברית, התגייס, סיפור שאנחנו מכירים על הרבה יהודים ברחבי העולם, נלחם בעופרת יצוקה, שזה היה ב-2009, נכון? 2008-2009. ושם הוא איבד את היד שלו, אבל זה לא מנע ממנו להמשיך להיות איתנו, לשרת איתנו, וכמו שאתה רואה לבוא אלינו במדים. אתה במילואים עכשיו? מילואים? באת לארץ למילואים? כן, באתי לארץ למילואים, האימון סיים אתמול. רק עכשיו סיימנו. רגע, אבל אתה טס במיוחד על חשבונך. אתה גר בכלל בברוקלין, ואתה על חשבונך קונה כרטיס טיסה ומגיע לשרת במילואים. הצבא לא יכול לשלם על זה, אז אם אני רוצה לבוא, כן, זה עליי, אבל בכיף. בוא נחזור להתחלה. עלית מארצות הברית, חייל בודד, שירתת, נכון? חייל בודד לא הייתי, המשפחה שלי גר בירושלים, מאוד שמחים פה. את האמת שאני אזרח בודד עכשיו, אני גר בניו יורק. אוקיי. ואז מה קרה? התגייסת, היית לוחם בכפיר, נכון? הייתי לוחם בכפיר, כן, בגדוד חרוף. יצאנו למלחמה ממש באותו שבוע שסיימנו את האימונים שלנו. הייתי חייל מאוד חדש, וכן, פרץ מלחמה. שבועיים אחרי שזה התחיל, נפל כמה פצמרים בתוך האוהל שישבתי בו. היינו ממש לפני הכניסה, וישר הלך לי את היד שמאל, שזה היה היד הדומיננטי שלי. ואז אתה מגיע, עובר שיקום, וכמובן שאומרים לך, תודה רבה ידידנו, אתה לצבא לא חוזר. כן, אני התעוררתי איזה בוקר והיה לי תעודת שחרור על המיטה. הייתי די כועס, כי לא דיברו איתי על זה, ואני ידעתי מהרגע שהתעוררתי שרציתי להמשיך, שלא סיימתי לתרום, וזה היה אשכרה מלחמה רק כדי לחזור לצבא. ואני מאוד שמח, וזה ממש למזלי שיואב גלנט עזר לי לחזור. הוא היה אלוף פיקוד דרום באותו רגע, ולקח את זה על עצמו, לעבור את התהליך חזרה איתי. מה, וחזרת להיות לוחם? כן, חזרתי להיות לוחם. זה לקח, הם נתנו לי חודש לעבור את כל המבחנים שלוחם צריך לעבור כדי להיות לוחם. זה היה בגבעתי, עברתי לגבעתי. זה היה עוד כמה חודשים של ביורוקרטיה אחר כך. וכן, חזרתי להיות לוחם בחברון. ואיך אתה אמרת שאתה שמאלי? הייתי, כן. היית שמאלי? עכשיו אתה עושה הכל כמעט ביד ימין. איך מחזיקים נשק? איך יורים? איך זורקים רימון? אז זהו, רימון זה דווקא בין הדברים היותר מעניינים. אני זורק את זה כמו רמבו. אני שם איזולירבן, כן, על הנצרה, שלא יהיה כאילו קשה לשיניים, ומוריד את זה ככה. זה פתרון מאוד פשוט, אבל לקח זמן להבין, לקלוט שזה יעבוד. ירי, את האמת שהפגיעות עצמם לא כל כך קשה. אני פוגע, כמו פעם, אני במילואים עכשיו בסיירת בצנחנים, גדוד 697, שזה אחלה גדוד. אחלה חבר'ה שם. זה כבר במילואים. במילואים, כן. ואני קל לחוד בחפ"ק מג"ד, כאילו, אני ממשיך, הירי שלי זה ממש כאילו ממשיך בדרך שצריך. אבל לא קשה לסחוב פקלים, לעשות דברים, בכל זאת חייל קרבי. קשה לכל חייל. תשמע, לכל חייל יש דברים שקשה להם, יש חיילים שיש להם הרבה משקל, יש חיילים שלא פוגעים טוב ופשוט מצליחים לעבור את זה. אבל אני חייבת לשאול אותך, מה אמרה אמא, אתה יודע, שמקבלת כבר ההורים בכלל, המשפחה, שקיבלו את הטלפון ההוא, שאתה פצוע קשה, שמגיעים לבית חולים, שכבר אומרים, טוב, הוא איבד את היד, אבל יש לי ילד, והוא חי והוא קיים. מה הם אומרים על ההחלטה הזאת להמשיך ולהתעקש ולהתגייס ולחזור עכשיו כל שנה למילואים? דווקא, אמא שלי היה יותר קשה לה פעם ראשון שהתגייסתי, כאילו. היה מאוד קשה לה. שחזרתי הייתה כל כך חזקה עד היום, היא כל כך חזקה עם זה. היא הבינה שאין לה סיכוי מולו. מה כאילו, עדיף שהיא תלך איתו, משהו שתלך נגדו. הוא שבר את הצבא. רגע, אבל אתה יודע, אתה יושב כאן ואתה מחייך ומראה המון מוטיבציה. בוא נדבר שנייה, זה לא פשוט בגיל 20 וקצת ללמוד, לעבוד עכשיו עם יד אחרת, להתנהל, לעבור שיקום. לא העדפת להשקיע את הזמן שלך בזה, בלבנות מחדש? מה שעשיתי באמת עזר לי לבנות מחדש. זה היה שיקום, לחזור לשגרה ככה. זה היה בשבילי למחוק את מה שקרה.
המחבלים רצו להעיף אותי מהצבא, להעיף אותי מתפקיד, שיהיה חייל אחד פחות לצבא, ולא נתתי להם. אני עד היום ממשיך, ולא רק זה, עברתי מחיר לסיירת. אני ברמה יותר טוב ממה שהייתי פעם. אז מבחינתי זה... תגיד, שאלה רפואית, למה בלי פרוטזה? זה לא יותר קל ללכת עם... דאגתי מאוד בהתחלה שאני לא אסתדר בלי תותבת. משהו טוב, כאילו. מהרגע שרציתי לחזור. היה כמה בעיות עם משרד הביטחון, זה לא משהו חדש לכם. אפשר לפתור, אתה יודע, בשביל זה אנחנו פה. לא, את האמת שמזמן כבר יש תורמים טובים בארצות הברית שמוכנים לקנות לי, כאילו אמרו לי, אבל אני לא מוכן לקחת, כי כבר למדתי בקרב שאני מצליח בלי זה, אז האזרחות זה בכלל לא בעיה. אגב, אתה יודע סליחה, הוא לא היחיד בצבא, יש אפילו אלוף משנה לדעתי, יואב ירום לדעתי, הוא היום אלוף משנה בגולני, איבד במבצע את הרגל, חזר, נהיה מפקד אגוז, מפקד סיירת, זאת אומרת, הצבא יודע להתמודד עם העניין של קרבי, אבל העוצמה האישית היא מדהימה. זה מדהים. ההתמודדות שלו. זה נותן לי הרבה יותר ממה שאני נותן, כאילו. זה שאני חוזר לפה, כל השנה אני יודע מה שעברתי. עכשיו עברתי אימון מאוד קשה. יש כאלה שלא סיימו את השבוע, היינו בשטח, בגשם, עם המשקל. ועמדתי בזה, ועכשיו אני חוזר לארצות הברית, וכל השנה, עד האימון הבא, אני יודע שאני מספיק חזק להמשיך בחיים. אז זה לא שאני רק נותן, מקבל הרבה. ומה אתה עושה בארצות הברית? אני עושה הסברה. אני נותן שיחות מוטיבציה, אני עושה הסברה לגבי מה שאני ראיתי פה בארץ, שהרוב היו דברים טובים. לצערי, יש הרבה התנגדות בארצות הברית. הרבה שלא אוהבים אותנו, ולי זה מאוד קשה. והכי קשה זה שזה בא מהיהודים. אני מדבר הרבה בקמפוסים, ורוב מהזמן שאנשים באים אליי שאני בבמה ועושים לי בעיות, זה יהודים. אומרים שאני טרוריסט, שאני חלק מאפרטהייד והורג ילדים. מה אתה עונה להם? את האמת, שהייתי פה 4 שנים הסתובבתי ביותר יחידות וחטיבות מכל שאר החיילים שיש. עברתי מכפיר לגבעתי, לצנחנים, ואני כל כך גאה בהתנגדות שראיתי שם. שהאנשים פה זה לא צבא שאנשים מחליטים להיות שם, כאילו זה כל המדינה. אם אתה אומר משהו רע נגד הצבא, אתה אומר משהו רע נגד כל האנשים שגרים פה. כי הצבא זה אנחנו. וברור שיש חיילים שלא טובים וחיילים שעושים שטויות, אבל אני לא שופט את המדינה דרך החייל הכי רע, אני שופט את המדינה דרך איך שהמדינה שופט את החייל הכי רע. והמדינה זה מאוד מאוד איכותי מבחינת זו, הוא לא פרפקט, אבל אני כל כך גאה בו. תגיד, איך מגיבים שם כשאתה מסתובב בניו יורק, בארצות הברית, בלי אנשים מסתכלים עליך ברחוב, שואלים אותך שאלות, בחורות? בחורות הלוואי, לא, זה לא כמו מספיק. העיקר זה ילדים. ילדים אין להם כאילו גבול, הם פשוט שואלים, ואני עושה, רוב מהזמן אני עושה בדיחה כזה, אני מסתכל למטה, אומר, וואי, אוי לא, שכחתי אותו בבית. אבל לא, בגדול אני כבר לא רואה את זה, זה כל כך רגיל לי, זה עבר שנים, זה כבר מ-2009, אז בשבילי זה לא חדש. כן, עוד מעט 7 שנים. אני לא רואה את זה. נגיד לך תודה, גם על זה שאתה בא לכאן כדי לתרום ולהיות חלק מאיתנו ולעשות מילואים, וגם על מה שאתה עושה בשבילנו שם בארצות הברית. וגם על זה שבאת לדבר איתנו הבוקר, ואם אתה רעב אתה יכול להישאר, יש פה עוד מעט מלא אוכל, ויש פה גם מוזיקה וכולי. הלוואי שכל הפנים שלנו יראו כמו הפנים שלך יפות. באמת. תודה רבה. ונבונות וציוניות, וכבוד גדול. לגמרי. ממש כבוד. תודה. תודה איזי. שתהיה שבת.